היי בנות, היום אני אעשה סרטון על לקים, אז מה שנצטרך זה כאילו לק חצי לבן, חצי שחור או לפי טעמכם. פשוט אני לקחתי את הספרים האלה, מה שפשוט שלפתי מהזה. אוקיי, אז לק שחור של מייבלין ניו יורק, מספר 24 כזה, אבל זה הקטן, יש יותר גדולים. לבן של וואו, מספר 392, ואצבע. ומי שרוצה אז מנקד. אני לא עושה מנקד. 100 ביוטיקר ו100 ביוטיקר. ולמי שמנקד יכולה לעשות עם קיסם. אוקיי, אז שנתחיל. עושים ככה. זה רק פשוט קו. ואז נתחיל את השחור. אבל רגע, שאני אסיים. לוקחים את השחור. ואם פתאום יצאתם מהצדדים זה לא נורא, כי זה גם לבן ואז שחור זה לא בעיה. אז ככה. והנה לק. חצי לבן, חצי שחור. מקווה שאהבתם, ביי.